הכנסת אישרה היום בקריאה ראשונה את הצעת החוק לקיזוז מזכורות מחבלים. לפי ההצעה יקוזזו מהכספים המועברים לרשות הפלסטינית השכר שנוהגת הרשות להעביר למשפחות מחבלים רוצחים. הנה כמה דוגמאות, נתונים שמפרסם משרד הביטחון, מיליוני שקלים למחבלים רוצחים, ואלה כאמור רק דוגמאות בודדות. תאמה יעקובסון היא אחותו של הרב איתם הנקין, שנרצח ביחד עם אשתו נעמה בפיגוע ירי סמוך לאיתמר לפני שנתיים וחצי. תאמה, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב. משרד הביטחון חושף אתמול את הנתונים המקוממים האלה. תגובה שלך כשאת רואה את המספרים? לצערנו זה לא חדש. אמנם לראות את המספרים כמספרים שלמים ומחושבים, נותן בוקס בבטן, אבל אנחנו, מאז שנכנסנו לצערנו למשפחת השכול, אנחנו מודעים למציאות העקומה שממנה נהנים המחבלים בבתי הכלא, בגמלאות, בקצבאות. אז לצערנו, אנחנו יודעים ומכירים, אבל לעמוד מול זה, זה אף פעם לא נעים. ומה עושה עצם המחשבה הזאת שאת ידע לכך שמי שרצח את אחיך ואת רעייתו והותיר ארבעה יתומים, בעצם ממשיך לקבל שכר, כל כך הרבה כסף. אני לא עסוקה בו. אני לא עסוקה בהם, זה לא אחד, לצערנו, הם חבורה. אני מנסה להיות עסוקה ככל יכולתי במניעת האלמנות הבאות והיתומים הבאים. אני לא חושבת שהנקודה זה הם ומה הם נהנים, אלא ההשפעה של היעדר ההרתעה והיעדר הענישה על זה שהמרצחים הבאים לא מפחדים לצאת, והמוטיבציה שגובעת להם. ואת רואה בחוק הזה שעבר היום בקריאה ראשונה כמשהו מרתיע? חוק מרתיע? קודם כל, החוק בפני עצמו צריך להוריד ממנו סעיף אחד מאוד חשוב. יש שם סעיף שמאפשר לממשלה, לקבינט, להחליט על מניעת עיכול, על העברת הכספים בעצם, מסיבות בינלאומיות או ביטחוניות. ולצערנו אנחנו למודי ניסיון שחברי הכנסת והשרים יודעים לדבר, יודעים המון לדבר, ובסוף טוענים שדברים שרואים משם לא, שדברים שרואים משם לא רואים מכאן, ולכן אנחנו מתנגדים בכל תוקף לאפשרות שלהם למנוע את יישומו של החוק בפועל. ואני חושבת שאם החוק יעבור אחרי הורדת הסעיף, אז אכן לבד הוא לא מספיק, לא ככה יוצרים הרתעה. אבל אם החוק יעבור כחלק מחבילת הרתעה שלמה, שאנחנו, אני חברה בפורום משפחות, פורום בוחרים בחיים, שפועלים ביחד עם תנועת אם תרצו. כן. ואנחנו קוראים באמת לא רק להעברת החוק, אלא גם החוק וגם גירוש משפחות, וגם עונש מוות למחבלים, וגם מניעת הקייטנה שיש בבתי הכלא, והמציאות ההזויה שבה מחבלים נהנים מכל מה שמדינת ישראל מציעה להם. אז אני חושבת שגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם פגיעה במחבלים, וגם פגיעה בשולחיהם, וגם מניעת כספים ממי שתומך בטרור, ופגיעה במשפחות שתומכות בטרור, הכל ביחד יכול למנוע את הרצח הבא. כן. אבל בהחלט צריך את הכל, זה לא מספיק. כן, את אומרת סל שלם של פעולות הרתעה שצריך כאן. תאמה, אנחנו שנתיים וחצי אחרי הפיגוע, מה שלומם של ארבעת היתומים, איך הם מתמודדים, מה את יכולה לספר לנו? ברוך השם הם בידיים טובות. אנחנו כמשפחה בחרנו להשאיר אותם רחוק מאור הזרקורים ולשמור על הפרטיות שלהם, ככה שאני אסתפק במה שאמרתי, ואנחנו מתפללים שהשם ילווה אותם כל חייהם. כן, ונצטרף גם אנחנו לתפילה הזאת שלכם. תאמה יעקובסון, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. בשמחה, תודה גם לך.